הפרשה שלנו, תולדות, בעניין יעקב ועשיו. צד הקדושה יעקב, צד סתרה אחרה עשיו. וגדלו הנערים, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. עייף, מסכן, נחמנות עליו. הרעיף ירינה מן האדום, האדום הזה. הוא רואה שאותו היום היה יום פטירתו של אברהם אבינו. ויצחק, הוא אבין, שנחסות לו תשעודת הבראה. רגילים לעשות את הבראה עדשים. עדשים האלה גלגל. גלגל הוא שחוזר בעולם. אין אחד שחושב את עצמו שיחיה לעוד מעד. אף אחד. גלגל הוא שחוזר בעולם. לכן עושים עדשים לעברות את האבל, שעודת הבראה. ויעקב אבינו, הוא עשה כפי המנהג. כפי המקובל. עשה עדשים. בובה זה עשה מן השדה והוא עייף. כן? ראיתי נעמי האדום האדום הזה. כתוב בפסוק, בזה את הבכורה, ואיביז עשה את הבכורה. ויוחד בישת, ויקום וילך. מה חשבנו? שהוא לא ילך? אחרי שהוא אכל, אחרי שהוא אכל לדקנב, אחר כך תשאר שם, חלש, אחר ילך. אלא, הפרשים אומרים, ביד פעמים האדם עושה דברים, מחמת אונס, חלחיה. בעייף ורעב בסכן, וסייד לאכול. למה היה בסוכרי אותו שהוא מבזה את הבכורה? אז מה שאדם עושה בשביל זה, שעושה בשביל רעב, זה לא כשהוא מבזה את הבכורה. הוא עושה בשביל שהוא רעב מסכן, מה יעשה? לא הייתה לו ברירה. ויעקב, כנראה איש נוקשה, רוצה ממנו, תתן לו תחליף, לא הייתי לך את זה בחינם. תן לי בכורה, תן לך עדשים. לא תתן לי בכורה, תן לך עדשים. מה יעשה מסכן? נפל בפח, אבל נסכים. למה קורה את הפסוק ואיביז עשה את הבכורה? אלא, אחרי שאכל ושתה, נהיה שבע, כמובן. עכשיו הוא לא אנוס, צריך שיתעצב. חבל, הפסדתי את הבכורה. לא כך. הלך ודבר מהחברים שלו. צחקתי עליו. אכלתי, שתיתי, בלעתי, ונתתי לו בכורה. נתתי לו בכורה. גם אחרי ויקום וישבע ויוכב וישת, ויקום וילך, ויביס עשב את הבכורה. גם אחרי שאכל נהיה בזה אותה. יום אחד היה עשב צד צייד. הלך ליער, הוא צד צייד. פתאום מבקש בו נמרוד. הוא היה גבור צייד לפני השם, כתוב על נמרוד. הוא אמר, מה באת פה במקום שני? אתה צד צידות. באיזה רשות? אמר, זה של אביך? מי איזה לך רשות? היער זה יער, הפקר. מה אתה רוצה ממני? אמר, זה קושש ביניהם. אחר כך אמר לו, תזמין אותו לדו-קרב. דו-קרב. מי שינצח את השני, ידוע על העניינה. טוב, קבעו יום שילכו לכל פלוני אלמוני, ויצחילו אחד קודם בשני, מי שינצח ידוע על העניינה. טוב. חזר עשיו לבית, וספר לו ליעקב אבינו, כך וכך המעשה. תשמע, זה נמרוד, זה סכנה גדולה. למה הוא לביש בגדים החמודות, של אדם הראשון, הוא מצא אותם והוא קודש אותם. מי שלובש אותם, הוא חסים בפני כל מכה. לא תוכל עליו בשום אופן, זה סכנה. לכן אני מעץ אותך. ביום שאתה תלך לדו-קרב, תגידו קודם כל שיפשוט את המעיל שעליו. אם תוכל גם אתה, אחרי שיפשוט אותו, תלבוש אותו אתה, תהיה לך על העניונה. תוכל לנצח אותו. כן, אתה מבטיח לי, כן, ככה, תדע, ככה. נתנו עצה. לא, באותה יום שהזמינו דו-קרב, באס לו. ונפגשו שניהם. אבל קודם לא תהיה חכם גדול, שעטר גדול. אתה לובש בגד של האדם הראשון. קודם כל תשעות שלה לזה, אתה בגד שלך. שימו את הפועל הסלע, נתחיל את קוטל. טוב, הוא פה שם אותו, שם את הפועל הסלע, קפץ. עשה, כפיסה אחת, לקח את הבגד הזה, לבש אותו, ויאללה התחיל, צ'ח, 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 הרג את נמרוד. זה הוא שרצח אותו, זה הוא הרצח, שהרג את נמרוד. לא סתם אמרו חכמים, פה כתוב עייף, עייפה נפשית ההורגים, הענקה אותו, זה עשית כוחות. נמרוד לא היה ילד קטן, נתנו שפחות, נתנו כאלה, שהרג אותו. אז זה עשית כוחות מסכן. אחי, מה, הולך למות. אבל אפילו לאכול, לאכול, לאכול. אלא יפתח את הפה שלו, הוא ירעיט אותו כמו שמנעתים את הגמל. אחר כך, יצחק, רוצה לברך אחד מבניו, את מי?
הוא אוהב את עשיו, מביא לו צייד בפיו. אז במילה קורא אותו. אומר לו, תשמע, עלה לאן אל פסח. ואבות קיימו כל מצוות שבתורה, לפני שתנתן את תורה. עלה לאן אל פסח. אוכלים והכל בפסח. ונקומה חגיגה. נחייב קיים את המצוות האלה. לך תביא, תעשו צייד, להביא. ואני אברך אותך. הוא הולך. בא, צד איזה צבי, הוא קשר אותו בשביל שיניים, צריך שניים, אחר כך בפסח, אחר כך בחגיגה. בא לך אחד לשני, בא המלאך מטיל את הראשון, מבריח אותו. חזר, אין. לכן, העסיק אותו, כדי שיבוא יעקב ויקבל את הברכות. נו, כך הוא עשה. אבל רבקה אמרה לו, לך את הצאן, וכך משם בשני גדי עזים. למה שני גדי עזים? זה מספיק גדי אחד שיוכל אותו יצחק אבינו, כל כך היה בלען היה יצחק, צריך שני גדיים, אלא חלקומת פסח, חלקומת חגיגה, צריך להיות. יודעת את הלכות, כן, אמרנו, תעשה את זה. כך עשה, בוא ילך ויקח ויביא לאביו. הוא היה מסתעב מאוד. סוף סוף, זה לא נכון, שהוא בא להערים על אבא שלו. אבא שלו מסכן את הגן האור, לא רואה. ויבוא יגידו, אני עשה וככה, היה מסתעב. היה הולך שפוף, צער, אבל אמא שלא צוותה עליו, בקדה עליו. וי ילך, וי יקח, וי יבא. כל הווי, מה זה כל אחד יישב, וי, וי, וי יקח, וי יבוא, וי יבא. היה צועק, וואי, אני מצער את אמא שלי, וואי, אני מרמי את אמא שלי, וואי. כל זה, עושה את זה, מדבר רצון. אבל אמא שלא פקדה עליו. והוא הולך, הביא את התאמן, הביא את המתאמן. ומביא לאביו, אה? בגיל שנה והמושכה, אתה זה בני עשיו, אם לא, מושיש אותו. היו עורות גדי עזים, שערות, הוא היה כולו היה מלא שיער. עשיו היה כולו מלא שיער. אומרת ש... כן, בדיוק דומה לזה, לעשיו. הכל כל יעקב, הידי בידי עשיו. מברכהו, ולא קירו, מברכהו. למה יברך אותו? יש לך ספק, תחכה שתברר את הספק. ואני מסתכל ברכות להקל, אומרים. אתה חכה מעט, תבודל את הדבר, איך אתה מברך אותו עדיין, אתה לא יודע, אתה מסופק אם הוא או לא הוא. אלא עשיו הגיע בתחבר גדול, והיה חושב באחרים. כל מי שהוא מתחבר, חושב באחרים מתחברים כמוהו. אומר לו, אדוני, לפני שיהיה נפרד מאבא שלו יצחק, אדוני, אני פוחד, אוזניים וכותל. אני חושש שכבר יעקב שמע על כל מה שאמרת לי. ואני פוחד שהוא יקדים אותי. לכן, כשהוא יבוא, הוא יעשה את הקוד שלו עב, כמו עשיו. הוא כולו קצת דק. כשאני אבוא, אני אעשה הקוד שלי דק, כמו יעקב. אז כשהוא יעשה את הקודו כמו ככה עב, תבין שזהו רמאי, שהוא עשה כמו עשיו. אני אבוא בקודו של יעקב. רק אז ידע שאני באמת עשיו. טוב, ככה עשינו את כמה. טוב, זה בסדר. מה יעקב? יעקב יפתימו, לא עשה, לא עב ולא יודע, כל שם בקור שלו. כן, הכל, כל יעקב, כמו שהיה התנאי. ואתה מדי עשיו, זה בית אבן הסכם, ויברכהו. שמגיע לו, זה לא ספק, אין סתירה פה. כך היה התנאי, שמי שיבוא בקורו של יעקב, הוא מגיע לו הברכות. כן? והוא בא, יעקב יפתימו. אבל עכשיו, זה כל יעקב. יעקב, כל יעקב. בידי מדי עשיו. זה בעצם נסכם, מברכהו. כן, לכן ברך אותו. כל הברכות שהגיע ליעקב אבינו, כל הברכות שנתן לו, ויתן לך אלוהים, ותן לשמיים, בשמני הארץ, כולם, כולם, באו עליו. אפילו שהייתה מחשבתו על עשיו, בסוף אמר לו, גם ברוך יהיה. למה? כשהוא בא, כשבא עשיו, רבותינו אמרו, כשהוא בא, גיהנה באה עלתו. ריח שעות תחתית, ריח שרוע של גיהנם, ריבטו. מאיפה את הצייד? כן. והמריח לא יכול לסבל אותו. אחר כך, הכי קרה שמו יעקב, והכוון זה פעמיים, מה זה? הכוון זה פעמיים, מה זה זה? יעקב אבינו היה פוחד. בכל רגע עלו לעשיו לבוא, בכל רגע. לכן, בין זקנים אוכלים לאט לאט, לא אוכלים לכם מהר.
יצחק אבינו זקן בין 120 שנה, אז לועס לאט לאט, עד שעושה, וזה בשר צבי צריך להיות. פסח, עושים את עינו נחה יד עשרי. כי אחר שהוא לאט לאט, לאט לאט, ויעקב כמו עם גהרים, שלא יבוא זה, יראה אותו, מה יהיה אחר כך? אחר כך תחיל להתכותל, ושלא מאפנה, ושלא יפה. כל הכל מסתכל, כל הכל זה. והנה, בסוף, אחרי שגמר, הוא ברך אותו, מברך יואל, גמר את הברכות, להציע את הסיריר, הצלחות, להזיל אותם, אמא שלו. הוא בא להתעסק, שהוא רואה מרחוק, עשיו, הנה, כבר מגיע עשיו. הוא מודקב את חמד, מודקב אחרי הדלת, עשיו, הלך, ישר, ככה, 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 קדימה. הוא ראה אותו שכבר עכשיו, פניו נשמה, מודקב נתן ריצה אחת, ורח משמה. שלא יראה אותו. אז לא עושים כרקעת. את הצלחות, את היקים, המזרעות, המזדגות, הכפות, הקצירים, הכל נשאר שם. והוא, כשבא עשה, ורואה כל הסירים האלה, התפלא, מה אלה? כשאמר לו יצחק, מי איפה אתה צעיד ויביא לי ואוכל בכל העבר אחר הוא? אמר לו, ויעקב לי זה פעמיים, זה הכדרה הזאת, קנה ממני את הבכורה, לקחתי את הבכורה. היה שם בתוך הסיר הזה, בשלבו את העדשים. אז ויעקב לי זה פעמיים, הנה, זכרתי, את בכורתי לקח, הנה אתה לקח בכורתי. אמר, מה אתה? מכרת את הבכורה? כן, מכרתי לו. הוא רצה ממני את הבכורה, ולא לא יתן לי, והייתי מוכרח. כן, הוא הבכור. גם ברוך יהיה, כן, מגיע לו. מברוק עלי, מגיע לו. ישבוע, עשיו, וישחק צעחה גדולה מראה. אז זה, כמו שאמרנו, הברכה האחרונה, גם ברוך יהיה, שירה למפרע את כל הברכות של אתנו. אבל מישהו מתחילה את הכבדתו על עשיו. אבל כשאמר גם ברוך יהיה, כמו שטוען יעקב, ידע כבר מה שיש לבניו. וכאמר, מגיע לו הברכה. למה כבר, אני לא יודע שהוא קנה את הבכורה. כמו שהוא בכור, כן, מגיע לו כל הברכות האלה.